זה מה שרואים באייפון, ב-GPS, מנהרה, קפואה לגמרי, זה המציאות. אני הולך לראות כי יש שם רכב שנתקע, כל הרצפה זה לא מים, זה שלג, או קרח יותר נכון, והמכוניות מחליקות על זה, ואנחנו בתוך מנהרה. דוחפים את האוטו ביד. לא תאמינו, דוחפים את האוטו ביד. מה הרע נושא? ירד! ממש! עשינו פטל, שמנו גלגל אחד. ירד! אחלה! הפטנט שלנו היה לעלות גלגל אחד על הזה, כי על הכביש עצמו יש קרח והאוטו לא מחזיק. אני כמובן, כמו שאתם רואים, מכנסיים קצרים וחולצה קצרה, ואנחנו במנהרה מלאה שלג, אני חושב יש פה עכשיו אפס מעלות. תעשו, יש! רגע, הוא עובד! תתרחקו משם! מה את אומרת? שיש לזה מרקם, כיוון הזה, זה לא הקרח שהם קדים, זה עדיין... קצת דיבר בעלר מעל הקרח. נו, איך היה? לוי עכשיו מתקרב מהמנהרה שיצאנו מלאת קרח. הנה הוא מגיע. תסתכלו כמה שיפה הכל. תסתכלו כמה שיפה. אלן, אלן! שנגמור את זה. הנה העמותות שיגדו את הגובה השלם. וואי, גובה. מדהים.
מקבלים שירות VIP. מקבלים שירות VIP. תראו מה פרסו לנו את זה. מאוד חשוב. תראה אחורה, אתה נורם בתוך הקיר שלג. אה, יפה. נכון, יפה, לאללה. תראו איזה קיר שלג. Thank you.
הכי גדול. תגיד לי איפה? איפה זה? גבי, למה הוא לא מצלם? בוא בוא. Thank you.